היום אני הולכת ליצור עיצוב מאלף, אז כדאי שתזמינו לי אמבולנס. היום אני הולכת ליצור ציפורניים בהשראת הקליפ החדש של נועה ומרגי, אמבולנס. כדי ליצור ציפורניים בהשראת הקליפ, אני מסתכלת על אלמנטים בולטים וחושבת איך אני מביאה אותם לידי ביטוי על הציפורניים. אז יש את המוטיב הזה של הלב שחוזר על עצמו הרבה פעמים, בחרתי לצייר את הלב הזה שפה. אני מציירת סקיצה בעזרת עיפרון, ועכשיו בעזרת ג'ל לבן צובעת את הציור שלי. אני משתמשת במברשת קטנה עם אותו הצבע הוורוד של הרקע בשביל הדיטיילס. ולסיום אני מורחת טופ מאט. הציפורן הזאת מוקדשת למרגי. אני רוצה לחכות את התלבושת הזאת שלו מהקליפ. לצורך כך אני אשתמש בספיידר ג'ל בטכניקה מיוחדת ומהירה של פינצ'ינג. נסיים את העיצוב במריחת טופ מבריק. לציפורן הזאת עשיתי כבר סקיצה קטנה ואני מתחילה מלמרוח צבע לבן בחלק העליון. אם כבר עשינו ציפורן למרגי, אז נעשה לידו ציפורן נועה. לא נפריד בין הזוג הזה. העיצוב הזה הוא בהשראת התלבושת הזאת שלה מהקליפ. היו להם תלבושות ממש מעניינות בקליפ הזה, אני פשוט בחרתי באלה שהכי עוררו בי השראה. לחלק השני של הציפורן אני מערבבת בין צבע שחור וטופ כדי ליצור אפקט גרביון. כלומר, הצבע חצי שקוף. יש עיטורים עם מתכת בחלק התחתון של החולצה של נועה, אז נעשה משהו שמזכיר את זה על הציפורן. החלק העליון של הציפורן נשאר מאט, ובחלק התחתון אני מורחת טופ מבריק. הקליפ שלהם הוא בשיתוף חברת סמסונג, ואנחנו רואים את הטלפון מופיע הרבה פעמים, אז רציתי לתת לו מקום של כבוד. דרך אגב, הוידאו שלי מצולם בעזרת סמסונג גלקסי S20, #not sponsored. בחרתי לעשות עיצוב בעזרת ניילון נצמד, ואומברה באבקות מטליות שמייצגות את הגוון המטלי של הטלפון בקליפ. זו טכניקה ממש כיפית ומהירה ויוצרת אפקט סופר מיוחד. אני שמה טופ, מייבשת, ואז עוברת עם בלוק שיוף כדי לחשוף קווים לבנים ולתת עוד מימד לעיצוב הזה. ולבסוף מורחת טופ מבריק על הכל. טוב, אחרי הכל לשיר קוראים אמבולנס, אז איך לא, על הציפורן הזאת נעשה סמל של אמבולנס. אני בחרתי להשתמש בצבע לבן בתור רקע ובגוון ורוד בשביל הסמל. כדי שהציפורן הזאת תתכתב עם הלוק הכולל של שאר הציפורניים. טוב, סימונה התעלפה לאחר יצירת העיצוב הזה, אז אני אמשיך מכאן. אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו לה בלייק, מגיע לה, תראו מה הרימה פה. אל תשכחו להירשם לערוץ, ללחוץ על הפעמון, זאת המלצה מרופא. לא סתם. כדי לא לפספס עוד סרטונים על קישוטים מיוחדים ועיצובים מחוץ לקופסה. אל תדאגו, שום סימונה לא נפגעה במהלך יצירת הסרטון הזה. היא תחזור אליכם בסרטון הבא. להתראות.